דיברתי די הרבה עד עכשיו. ובאסה, נראה לי שלא הייתי על רקורד. אז אני אגיד את זה בקצרה. יצאנו הבוקר, רוח מזרחי, יוצאים לכיוון הקריות, בשביל שבדרך חזרה יהיה לנו יותר קל לחזור. אני נהנה לעשות את השייט קרוב לסלעים, בשביל לקבל את התחושה של התנועה. כשאתה נמצא באמצע הים, ואתה שעת אין לך שום פרספקטיבה וכמה מהר אתה זז. אז חוק שהסלעים ידך, אתה מקבל את התחושה. אנחנו נכנסים לכיוון הנמל, ורוח מזרחית הולכת להפתיע אותנו. אז בואו נחזיק את זה. די במקום. אין דבר כזה קשה. היה אפשר להביא את הקושי. זה היה עובר עכשיו כי המות של המצלמה נשבל. אנחנו נעשה את הפסט עכשיו ולא בטיול עצמו. כל המצלים אדירים עד כשהוא נשאר בכיוון. דרך חזרה הייתה פה מאוד חזקה. בעקבות זה הייתי צריך להחליט או שאני מתעד או שאני נשאר בחיים. החצובה של האינסטה 360 החליטה שהיא נשברת שקצת קשה. אז לא תעדתי, אבל נשארתי בחיים.